או של סמוטריץ' הניאו-ליברל? מה אתם רוצים? קודם כל, אנחנו, מה שנקרא קפיטליזם חומל. זה לא הקפיטליזם. זה סימורון. כמו שאת אומרת, את יודעת, אנחנו כולנו פה מדברים, אז אנחנו באמת, קודם כל, את יודעים מה אני באתי עם הטיקט של הרווחה, עם הטיקט של בריאות, ואני חושבת שגם בצלאל, בסוף כולנו, שר האוצר, סליחה על בצלאל בלבד, שר האוצר, אנחנו בסוף שבר באים כדי לעזור לאזרח הקטן. בסוף לעזור לציבור שלנו. אבל כולם רוצים שיהיה... לעזור נכון, לציבור. נכון, כולם רוצים. בסוף, כולם יש רוצים. כסף מסוים, יש כסף מסוים. את אומרת, קפיטליזם חומל, אני גם... אני חושבת כמו, שכדי לש... כמו מה זה לשמעת בזה, קצת אוקסימורון, אבל בסדר. בסוף יש סכום כסף מסוים. אתה רוצה לחמול על החלשים ביותר בחברה, זה בא על חשבון מישהו. בדרך כלל במדינת ישראל, זה בא על חשבון מעמד הביניים, שכבר עכשיו... לא צריך, את יודעת, לעבוד קשה מדי כדי לשמוע כמה הוא קורס. אז איך עושים את זה בדיוק? ולכן, בואו, עכשיו אנחנו נכנסנו למשרד האוצר, בצלאל כבר לא רואה לילה, הוא כל היום עובד סביב השעון, אני אכנס בעזרת השם. מה יהיה תחום אחר? אולי לא יהיה לו זמן למשרד הביטחון. רגע, אבל אני חייבת לענות על שאלה ראשונה, כדי שאחר כך אני אוכל לענות עליך. ולכן, קודם כל, צריך ללמוד את המשרד, הוא משרד שהוא חדש לי, אלמד אותו, אבל בהחלט, גם לפני שהיינו במשרד, הרעיון, במה אנחנו דוגלים, ואיך אנחנו רואים את הדברים, זה מאוד ברור. זה להכניס יותר כסף לקופת המדינה, על ידי פתיחת שווקים, לעשות את השוק הפתוח, לעודד תחרות, כדי להכניס יותר כסף, כדי לחלק כמה שיותר, כדי לחלק כמה שיותר כסף, בסופו של דבר, לאוכלוסיות שצריך, ובאמת לעשות יותר טוב לכל האזרחים, גם למעמד הביניים. תראי, ישבה פה לפנייך השרה לשעבר מרב כהן, והיא אומרת, איך יישאר כסף לעניים? הכל חולק למגזרים השונים, לחרדים, בלי חשבון. קודם כל, מותר גם להעביר לחרדים, גם הם חלק, אני אומרת לך פה איזה סוד, גם הם חלק מהעם. ובינתיים עוד לא, זה לא בא על חשבון אף אחד, או בא על חשבון כולם, כולם תמיד עושים את הכל ביחד, כולם הם ציבור אחד גדול, מדינת ישראל היא ציבור גדול, שבעצם בפנים יש כל מיני אוכלוסיות כאלה ואחות, והדאגה בסופו של דבר זה לאזרח הקטן בסופו של דבר.